Él quería hacer tefilá para él especialmente. El judío dijo a la mañana, de nombre de Ari HaKadosh, de Girón, de Aseret Emet Shuvah, algunos poskim dijeron también todos Chodesh Elul, puede aumentar en Ashivenu Avinu Torateja, aumentar ahí antes, Baruch Atah Hashem Arsevi Shuvah, יהי רצון מפניך שתחתור ותודות, תחתור חתירה מתחת כיסא כבודיך, להחזיר בתשובה שלמה לכל פושעי זה. ותחזיר תמיד פולנו עשר פרסונות. תאונו פרסונות, פגונטרון, כקרא אל הפרסונות, סמנטה זה חזרה בתשובה, או מה זה עשר? פתאום זה תנאו תנא פרויבה, זה חנה. חנה לא תניה איכוס נדה. וכאיזה פידיו, איזה פידיו הוא ניחו, דסתה גואל כמו משה ואהרון, ועשי לסביו. וזה נותן ינדה, לא נותן ינדה, כפדיר, פדיר איכו, ככרמס. נו, פדיו הוא ניחו, דסתה ניבל. תמיין הפרסונה פה זה פדיר, זה ואיכו נוסו המת עשה לתשובה, תמיין, זה בדעת השם, הסליר, אונו פרסונה, חכם גרנדה, תמיד חכם גרנדה, יצא.